עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. גולן, בוקר טוב. מה העניינים? מה העניינים? אני לא מצליח להבין את המהלך הזה של שופרסל. מה זה לקוחות שופרסל הגיעו לסניפים להקליט שיר? מה זה? כן, אני לא מבין. כמו נבחרת ישראל בשנות ה-80 עם חופני. עולה עולה ישראל, עולה עולה. לא כדור, עגול. תשמעו, אמנם באיחור קל, אבל הגיעה תגובת משרד הפרסום של אלעל על מה שביקרנו בפינה עם ברבא, את הפרסומת, ואני חושב שמן הראוי פה לתת במה לתגובה. תן במה? בבקשה. אז אמרנו שהם נראה, אני אמרתי שכאילו בשביל שלברבא יהיה נוח, אז פרקו את הכיסאות, אז ממש לא נכון, המחלקה תיירים פלוס, ככה היא בנויה. אין כיסאות, לא פירקו שום כיסא לצורך הפרסומת. זה אחד. שתיים, הדיילת לא מחלקת סוכריות, כמו שאמרתי, אלא שוקולדים. זה מאוד חשוב להגיד את זה. אני אמרתי, יותר כיף שוקולד מסוכריה. כן. אה, עוד כתוב לי, לא סוכריות שחורות, כמו שאמרת, אלא שוקולדים חומים. הבנתם? כן. ושלוש, בר אבא לא התבקש לעשות סוס, וגם לא עשה סוס על דעת עצמו. זה כיף. בסדר. סוג של גדעון רייכר, כל מה שקורה פה, כן. אין ספק שזה הקיץ של יובל המבולבל. עוד לא ירד מהאוויר הקמפיין שלו למשרד האוצר. משלמים את המס רק אחרי שהכסף נכנס. בום, הוא כבר פרזנטור של כפר השעשועים. וואלה. כן. מככב גם בשלטים, גם בעיתונים, גם בטלוויזיה. כן, פרגנים. בכיף. תארו לכם רק שחס וחלילה פתאום תתגלה עוד שבועיים פרשייה. שהוא העלים מס. למה שזה יקרה? את המס של הכסף שנכנסנו מכפר השעשועים, הוא לא דיווח, וזה יכול להיות חיבור מדהים. בעיניי. לקפיין של הרשות המסים. לא יקרה, לא יקרה. ברור שלא, לא מה למסים. לכנור יש מוצר חדש שנקרא דג ולתנור. אז בפרסומת מראים מישהי שמנסה ללמד את השף, השף המפורסם הזה של כנור, שמלווה אותם שנים. כן. היא מנסה להגיד, ללמד אותו להגיד חריימה. עכשיו שניהם רוכנים על לסיר של חריימה, והיא אומרת לו חריימה. אז הוא חוזר אחריה, הוא לא מצליח כי הוא כזה שוודי, הוא אומר קריימה. אז היא משתלט יותר והיא מדגישה את החטא חריימה. עכשיו כל זה קורה מעל הסיר, זה נראה כאילו עוד שנייה דופקת מוכתה לתוך הסיר, ממש מגעיל. חריימה, מה זה? אפשר לחשוב מה היתרון הגדול בלדעת להגיד חריימה. כן, אבל צריך ללמד את העולם. כן, יצא לכם לראות קצת אולימפיאדה, נכון? בואו נראה אם אתם יודעים לנקוב בשמות של מותגים שהם נותני חסות רשמיים של האולימפיאדה. זה ברמן אולי יודע, כי אני לא. לא. אני אגיד לכם למה אני, שבארצות הברית נערך סקר, הרי מותגים... מקדונלדס נדמה לי, לא? אתה מבין? מותגים שמים מיליונים של דולרים, ואנשים לא יודעים. למשל, חצי מהאנשים שנשאלו אמרו קוקה קולה, אבל שליש מהאנשים שנשאלו איזה, מי נותן, מי המשקיע שנותן את החסות הרשמית לאולימפיאדה, אמרו פפסי. למשל זה גם קרה עם נייקי. רגע, אבל מי נותן את החסות, פפסי או קוקה? קוקה קולה. הרוב אמרו באמת חצי, 47% מהאנשים אמרו קוקה קולה, אבל 37% מהאנשים אמרו פפסי. מבינים איך פפסי מרוויחה פה והיא בכלל לא נותנת חסות? יותר חמור מזה זה נייקי ואדידס. אדידס היא הנותנת החסות הרשמית של האולימפיאדה, אבל 36% מהנשאלים אמרו שנייקי היא אחת מדונות החסות הרשמית, שזה מעניין. נכון, באמת זה מעניין. ואם ובלי קשר, סתם שתדעו שחבילה של 570 חסויות באולימפיאדה, בערוץ הראשון, עולה, יש לכם אימור, 570 ספוטים של 6 שניות. כמה? בערוץ הראשון, לא בתוך ה... בערוץ הראשון, לא, לא, מה פתאום. אוקיי. פה אנחנו ישראלים. 250 אלף שקל. 750? כן. אני עשיתי את החישוב לשנייה, 220 שקל לשנייה. יפה, למה לא? כל אחד יכול לעשות חסות. בכיף. ראיתם את הפרסומת לטמבור עם הזוג שמתכנן לך לצבע את הבית? לא. אמר לי שכן.
חמוד לאללה, פשוט, זה גבר ואישה, והאישה היא כאילו מחליטה, היא אומרת, פה אני רוצה שמנת, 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 ופה ג'ינס, אוקיי? היא עם המניפה שלה, הפנטונים האלה של הצבעים. במקביל, בחדר אחר, קצת רחוק בסלון, רואים את הילדים, שהבת אומרת לאח שלה הקטן, כל זה אני רוצה טושים, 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 ופה אצבעות עם שוקולד. כאילו הם תכננים איך חרב בקיר. ומה שיפה זה שזה לילדים, יש תוכניות משלהם, חדש מטמבור, צבע רחיץ, המתנקר בקלות. כן. כן, פשוט חכם ומגניב. תמי ארבע עלו עם עוד סרט, דיברנו שבוע שעבר, אבל הסרט השני ידעתי יותר חכם, יותר מגניב, יותר מצחיק. זוכרים שבוע שעבר את האיש עשתה את עצמה כאילו היא בהיריון? כן. אז הפעם זה לבעיה אחרת של לא אלה שסוחבים בקבוקים ושישיות, אלא שמרימים מהרצפה את הקד למתקן. מכירים את התופעה? כן, כן, כן. יפה. קד של ברים של מים מינרלים. נכון, אז איך שהיא רואה שהיא צריכה לעשות את זה, מגיע שליח למשרד והיא ישר שמה צווארון על הצוואר. זה כאילו נתפס לצוואר. כדי שהשליח יעשה את זה במקומו. כן, נמאס לכם להרים קדים. צחיק. כן, מצוין. יש לנו זמן, מה קורה? אתם צריכים להתרכז בזה שאין איפה להפסם קדים. אתם לא מייצים, זה פרסומת לדנונה עם הבחור שמציע ניסויים לחברה שלו במצפה תת ימי, ראיתם? כן, זה פרסומת יפה בעיניי. באמת? כן, אני רוצה להגיד לך... מהלך לוגי שעד שתבנת המים... אז אני רוצה להגיד לך שבפרסומת הראשונה שלהם בקמפיין, יש לי קמפיין כזה חדש ומאוד מאוד מושקע לדנונה, ובפרסומת הראשונה ממש לא אהבתי אותה, גם לא הבנתי בכלל מה הם רוצים. ודווקא פה, זה היה יפה בעיניי. פה הם כאילו אומרים, אם אתה רוצה להציע ניסיון לחברה שלך ושהיא לא תסרב, תאכל דנונה. כאילו, איך הם הגיעו לזה? הוא מציע ניסויים לחברה. לא, אבל המהלך הוא שהכל מתחיל בבריאות. המהלך הוא שכל דבר שאתה רוצה להשיג בחיים. הרוורס הזה הוא קצת כאילו, איך הגעתם מזה לזה? האמת, אני ממש אהבתי לסרט. בסדר, אני לא אומר שלא. אני רק בוא נעקוב אחרי מה שהקריין אומר. הוא אומר, כדי שהיא לא תסרב, אתה חייב להפתיע. כדי להפתיע, אתה חייב להיות נועז. ואז מה שקורה זה שהוא קפץ למצפה, לאקווריום של הקרישים, בניגוד לשומרים שכאילו מנסים לתפוס אותו. נכון. כדי להיות נועז אתה חייב להיות בריא, כדי להיות בריא אתה צריך לאכול דנונה. כאילו כל הסיפור, אוי, איזה מהלך הכלכל. כן, כשזה מגובה בוויז'ואל זה עובד. כן, אני אומר לך, בניגוד לסרט הראשון שלהם שזה בעיניי לא עבד בכלל, פה זה עובד טוב. טוב, זהו. נראה לי שזהו, כן. טעם ונשלם. מפנים לי פה יותר מדי זמן לאחרונה. אין לך חומר, אה? אז בואו נשאיר את השפטות על ביחד. תביאו את המדליה. תביאו את המדליה? זה כל כך מחוספס. כן. זה מחוספס, זה כאילו החמדנות הישראלית שאין לה דבר, כאילו, אתה יודע, בהשקעה ובתמיכת להכנות, אבל בתביעה לתוצאות, כאילו... זה, כן. תודה, גולן. יום טוב.